הווי ידוע לכם שאני מאוד אוהב ליצור. אני כותב בלוג, אני כותב ספרים, ואני אוהב גם לצלם. ונושא הצילום שלי, שאני מאוד אוהב, הוא עננים. ולכן עשיתי דף פייסבוק, שבו אני מצלם עננים, ואני מסמן בתוך הענן, אני מסמן מה זה, כותב מה שאני רואה, איזה צורות, ופשוט כיף. עכשיו אני אראה לכם תמונה אחרי תמונה, אנשים שונים שמסתכלים על התמונות, רואים את הקו האדום, שאני עושה אותו בעזרת אפליקציה של הווינדוס, הצייר. ופשוט כיף, כדאי לכם להיכנס לפייסבוק לתערוכת צילומי עננים של דוד אברמוב, ולהיכנס צילום צילום ולראות מה ראיתי שם. תראו איזה יופי פה, רואים ממש פרצוף. מה הוא אומר? מי יודע? אז זו התערוכה שלי, אני מזמין אתכם, אין דמי כניסה, אבל יש הרבה הנאה. תראו כמה צילומים יש באותו צילום. הנה זה למשל, ממש רואים את הבן אדם עם האף. וכך הלאה. אז תהנו. פשוט תהנו. אני מאוד נהנה. אני ממליץ בכלל לעשות איכות חיים בעזרת תחביבים. יש לי את התחביב של הקסמים, וגם יש לי את התחביב של צילום עננים. אז אני אעשה גם סרטון על הקסמים. זהו. הבנתם את זה? ברוך.